שלום, כאן שי אהרונוב בחדשות עבודה מהבית. היום אני רוצה לדבר על הקורס הפושטק של אדם טל, ואיך נרשמים אליו דרך האתר שלנו, הפושטק.נט, ומקבלים את הבונוסים שלנו הייחודיים, שהם בנוסף לבונוסים של אדם טל. קודם כל, אחרי שאתם נכנסים להפושטק.נט, בוחרים בונוסים ייחודיים בהרשמה מאתרנו בלבד, ופה אתם תוכלו לראות את שני הבונוסים שאנחנו נותנים. בונוס ראשון זה 10 דיברות של אדם טל להתרחשות מואצת בשווי 479 שקלים, ויכולים לקרוא פה תיאור של זה. והבונוס השני זה קורס שכנוע מלא, כריזמה אוטומטית בשווי 997 ש"ח. אחרי שעברתם על הבונוסים, פה יש לנו הסבר איך מקבלים את הבונוסים, ויש 3 שלבים שמתארים את קבלת הבונוסים. שלב ראשון זה להצטרף לקורס הפושטק 5, דרך הקישור הזה בלבד. כל לחיצה במקום אחר, ואחרי זה לחיצה פה או חזרה, אנחנו נאבד את הסימון, ואז למעשה לא תוכלו לקבל את הבונוסים שלנו. רק דרך הקישור הזה אתם לוחצים ונרשמים. ברגע שלחצתם על הקישור, אתם תגיעו לדף הזה, שזה דף הרשמה של הפושטק. פה אתם תוכלו לראות למעשה את כל מה שאתם מקבלים, את כל הקורס עצמו של אדם טל, את כל ה-12 שיעורים שלו, מבוא, הצעות שותפים, מקורות תנועה, נכסים, אסטרטגיות, נכסים מתקדמים, טראקינג, סטטיסטיקות והסקת מסקנות. שיעור 8, אאוטסורסינג, 9 פרצות, קיצורי דרך ויצירתיות, מקרה מבחן. 10, שיעור 10, אוטומציה, תוכנות וכלים לחיים קלים. שיעור 11, מימון וניהול כסף. ושיעור 12 ואחרון, בניית תוכנית שותפים. בנוסף לזה אתם תוכלו לראות פה גם את הבונוסים הייחודיים שאדם נותן. אם תמשיכו לגלול למטה, אתם בעצם תראו שכל הבונוסים שלו מגיעים בעצם לשווי של 39,565 שקל, וזה הבונוסים ברישום לקורס של אדם טל. כמו שציינו, הבונוסים שלנו הם בנוסף לבונוסים הכוללים האלה. אחרי שאתם ממשיכים וקוראים פה את כל ההנחיות ואת כל מה שאתם מקבלים מאדם טל, אתם תגיעו לטופס הצטרפות, ופה אתם צריכים למלא את השם, מייל וטלפון, וללחוץ אדם אני מוכן לצרף אותי. ואחרי שצירפתם או לחצתם על הקישור, אתם תגיעו לבחר אמצעי תשלום, ופה אפשר לראות שיש 3 אפשרויות לתשלום. 2 תשלומים שהם באמצעות כרטיס אשראי, או תשלום רגיל ב6 תשלומים של 900 שקל של 5,400 סך הכל, או תשלום אחד של 4,100 שקל, או אופציה של תשלום באמצעות העברה בנקאית, והסכום הוא ב3,900 שקל. אחרי שהחלטתם על איזה צורת תשלום אתם רוצים, אתם פשוט לוחצים על הכפתור ובוחרים את האופציה שאתם רוצים, ממלאים את הפרטים ולמעשה נרשמתם. אחרי שסיימתם להירשם וקיבלתם במייל הודעה שאכן נרשמתם ויש לכם את המספר רישום והכל, אתם חוזרים אלינו לאתר, ובאתר שלנו אתם עוברים לשלב 2. שלב 2 מדבר למעשה לוודא את ההרשמה, ושאנחנו נוכל לדעת שאכן נרשמתם דרכנו. ברגע שהם נרשמים גם כן לנו יופיע רישום שלכם, ורק, כמו שציינתי, רק אם לחצתם על הקישור הזה ונרשמתם דרכו, אנחנו נקבל הודעה שנרשמתם. וכדי לוודא הרשמה, תמלאו ותשלחו מייל ל-contact@הפושטק.נט, ובנושא תרשמו מעוניין בחבילת הבונוסים שלכם בשווי 1,476 ש"ח. אנא רשום אותי בבקשה אצלכם, וכמובן את מספר אישור העסקה
או החשבונית שקיבלתם אחרי שנרשמתם, כמו שהראיתי מקודם. אם דיברתם עם נציג טלפוני, שזה גם אופציה להירשם, אז כמובן תציינו עם איזה נציג דיברתם. זהו, ואחרי הרישום הוא פשוט צריך לחכות, ואחרי סיום תקופת האחריות תקבלו גם את הבונוסים שלנו. עוד דבר שרציתי לציין, מי שלא יסתדר עם הרישום פה ומעדיף לא להשאיר פרטי כרטיס אשראי או מספר חשבון בנק או העברה בנקאית, ומעדיף לדבר עם נציג שלנו, עם נציג מהמחירות להרשמה, אז אתם מוזמנים למלות פרטים פה, ולשים שם שלכם, מייל שלכם וטלפון סלולרי, מתי אתם מעדיפים שיחזרו אליכם, ואנחנו נדאג לחזר אליכם בהקדם, ולרשום אתכם טלפונית, כמובן לפי אותם תנאים שהיה מקודם, אם זה באמצעות כרטיס אשראי או באמצעות העברה בנקאית. פה במילוי של הטופס הזה, למעשה אתם לא צריכים להשאיר שום כרטיס אשראי באתר. זהו, ברגע שנרשמתם והכל טוב ויפה, וקיבלנו מייל מכם שמאשר את ההרשמה שלכם, אנחנו נוסיף אתכם אלינו, ובבוא הזמן תקבלו גם את הבונוסים שלנו. בכל מקרה שיהיה לכם בהצלחה, כמו שציינתי, הפושטק 5 זה אחד מהקורסים הטובים לשיווק שותפים שקיים והוא מומלץ בחום.